שלום לכם וערב טוב, אנחנו כאן עם כל ענייני היום עד השעה 7, בהמשך נעסוק בירידה במספר המאושפזים והחולים קשה במחלת הקורונה, נשוחח על הפרשה שבה כ-20 ישראלים חשודים בסחר בטילים מול מדינה זרה, ונעסוק ב-40 הימים שעוד נותרו לנו לבחירות 2021. עורכת הדין טלי גוטליב ו-ABB בנימין ילוו אותנו בחלק של הפרשנים, אבל קודם לכן אנחנו נאמר ערב טוב לכתב הבריאות של מקור ראשון יאיר קראוס. שלום, ערב טוב. שלום, מה שלומך, יאיר? בסדר גמור, אנחנו יכולים היום לדווח שאנחנו רואים סוף סוף ירידה בהיקף התחלואה, מספר החולים הקשים כבר יורד מ-1,000, גם ה-R יורד לכיוון 0.91, אלו בסך הכל בשורות טובות שאנחנו מצפים לראות בשלב הזה, אולי זה הגיע מאוחר יחסית, ואנחנו עדיין בהיקפי תחלואה גבוהים, אבל כבר אנחנו מגיעים לסביבות ה-5,000, אם בשבוע שעבר היינו בממוצע של 7,400, השבוע הזה אנחנו מסיימים מגמה חיובית יותר בירידה, ובעיקר מה שאנחנו יכולים לומר ולראות זה כיצד הכי חיסונים משפיעים על מדינת ישראל, כיצד בבתי החולים העקומה של התחלואה הקשה, של התחלואה הנכנסת החדשה, של החולים יורדת מתחת לגיל 60, יש עלייה בגילים הצעירים יותר, המשמעות לכך היא שדווקא התחלואה שחוטפת את הקורונה בצורה הכי קשה אולי, בצורה הכי חמורה, וגם רוב התמותה היא מגיעה מגילי 60 ומעלה, אלו הקבוצה שיש כמעט 90% מחוס שנים, והלו ירידות מאוד משמעותיות בהיקף התחלואה הקשה. יאיר, ברשותך, מה אומרים במשרד הבריאות שם בנוגע לפתיחת מערכת החינוך? יש איזשהו חשש בגלל שמערכת החינוך למעשה נפתחה, שאנחנו נראה את המספרים עולים? בוודאי, אין אפס, זה המשחק. כאשר פותחים, אם זה נעשה בצורה לא אחראית או לא בקפסולות, ולא בצורה שיכולה לנטרל התפרצות נרחבת, כדי שיכולו לזהות כיסי תחלואה ולבודד אותם לפני שהם מתרחבים. אני מזכיר לך שכ-50% מהמורים לא התחסנו, התלמידים בוודאי שלא מחוסנים. יש בעיה עמוקה מאוד בקשר בין משרד הבריאות למשרד החינוך, ואולי בגלל זה גם אנחנו מגיעים למצב שבו אנחנו כבר בסגר השלישי ועדיין אין מתווה חינוכי מוסכם ואין דרך מוסדרת לפתוח את הלימודים, וזה אולי בעיקר בגלל הדברים שאומר אתמול השר גלנט בוועידת בשבע, והוא מגדיר את זה שבתי הספר להשקפתו הם מרסני תחלואה ולא מעודדי תחלואה, כפי שבמשרד הבריאות והנתונים מוכיחים. הוא טוען שהנתונים שבידיו מוכיחים שמערכת החינוך היא מרסנת את התחלואה, ומכאן שהוא לא מתאמץ, לפחות כך זה נראה, למצוא פתרון שיעמוד בסטנדרטים ובתנאים שדורשים במשרד הבריאות בשביל לפתוח את התחלואה. התוצאה מכך היא בתוך שבועיים אנחנו בכל מצא עלולים לראות עלייה בתחלואה, וזה גם בגלל פתיחת המסחר. אני מזכיר לך שכבר היום יש מספר קניונים שפתחו בניגוד לחוק. אנחנו נמצאים בנקודת זמן מאוד מאוד רגישה, כי גם רואים ירידה, אבל היא עלולה ברגע להשתנות. כן, יאיר, לילה ירוק בבני ברק, בין השעות 7 בערב עד 12 בלילה, מי שמגיע להתחסן, כמובן תושבי העיר, מקבל שי הערכה אישי. ספר לנו על השי הזה למי שתושב בני ברק ולמי שלא תושב בני ברק, למען העניין הגדול והמסתוריות הזו? כן, האמת שאת יודעת, דרך ליבו של הגבר עובר דרך האוכל, דרך הקרס שלו, ומנסים בבני ברק למצוא דרכים יצירתיות, כיצד לעודד את הבחורים בעיר, את הבחורים הצעירים ואת האברכים ואת תלמידי הישיבות לצאת מהישיבה ולהתחסן. אז מציעים להם אוכל, יאיר, בשביל לבוא ולהתחסן? מציעים להם צ'וט? זה הפתרון? כל אדם שהגיע לבני ברק הלילה להתחסן יקבל שקית עם קערת צ'ולנט, חמין, חמה ורותחת, בקבוק קולה ולחמניה. אם עד היום כל דרכי הסברה לא הסבירו, אולי זה מה שיצליחו לגרום לחרדים להגיע בהמונים להתחסן. צ'ולנט, לחמניה ובקבוק קולה. את יודע, זה נשמע נחמד וזה מעלה לנו חיוך, אבל יש עם זה בעיה מבחינה הסברתית, כלומר, אתה צריך להציע לאנשים למעשה לקבל מתנה בשביל לבוא ולשמור על בריאותם. במשרד הבריאות אוהבים את הרעיון הזה? זה נפלא, הכל כשר כדי להגיע למטרה. Okay. המטרה היא להגיע לכמה שיותר אנשים מחוסנים בישראל, וגם אם צריך לתת להם תמרוץ ותגמול, וגם אם גזרים ומקלות, מנגד מקלות גם, למנוע מהם להיכנס למערכות החינוך, או לקניונים, או למקומות נוספים, כל דבר שאפשר לעשות כדי לגרום לאנשים לרצות להתחסן, אני חושב, וגם בסד הבריאות חושבים שזה מבורך. בסדר גמור, תודה רבה לך יאיר קראוס על הדיווח הזה. אני כבר התחסנתי, פספסתי את ההזדמנות שלי לקבל חמים. פספסתי את ההזדמנות, קיבלת בריאות, אני חושבת שזה לא פחות חשוב מאשר חמין, אנחנו ננסה לצ'פר אותך אחר כך מהמערכת, נראה מה. אם לא התחסנת, 7 בערב תמערי לשם. תודה רבה לך, יאיר קראוס.
טוב, 40 ימים בדיוק נותרו לנו עד הבחירות לכנסת ה-24, כל יום אירוע חדש במערכת הפוליטית, אצלנו בישראל זה לא משעמם, אבל היום עד השעה 10 בלילה יוכלו להתקבל למעשה עתירות נגד מועמדים, אז אנחנו נאמר שלום רב לכתבנו הפוליטי, הלל ביטון רוזן, ערב טוב לך. ערב טוב, דניאל. תראה, מאוד מעניין להיות כתב פוליטי, בטח בתקופה הזאת, והיום יש לך יום עם איזשהו סיפור עוד יותר מעניין, דווקא עתירה מתוך מפלגת העבודה אל תוך דמות במפלגת העבודה. נשמע מורכב, אתה תעשה לנו סדר. כן, אז פעילים מרכזים במפלגת העבודה למעשה עותרים היום כנגד השתתפותה ובעצם שיבוצה ברשימה של אבתיסאם מראענה במקום השביעי. אותה בעצם מי שרוצה להיות חברת כנסת עם האמירות השנויות במחלוקת לאחר שהתגעתה בכך שלא עמדה בצפירה ביום השואה, ועוד התבטאויות שונות במחלוקת כלפי פעילות צבא הגנה לישראל, וכמובן תקומתה גם של מדינת ישראל. הפעילים למעשה מסרבים שהיא תהיה חלק מהרשימה לכנסת ותייצג אותם. האם מדובר בסופו של עניין באיזשהו אקט פוליטי, עקב כך שהרבה מאוד מצביעים, גם כמובן מקרב השמאל בישראל, נמנעים מלתמוך במפלגת העבודה עקב שיבוצה ברשימה, או שמה באמת מדובר באיזשהו ערך אותו הם מנסים להחזיר, הוא בעצם להשיב איזושהי סוג עטרה ליושנה למפלגה, שעד לא מזמן הייתה כציונית מובהקת. נכון, אולי זה גם משהו, אלל ברשותך, אולי זה גם משהו שעושה בעצם יחסי ציבור טובים ומעניינים למפלגה, הנה אנחנו באים ומנסים לנקות אותה, לסדר אותה, יכול להיות שזה גם חלק מהקמפיין מאחורי, בחדרי חדרים? כן, ללא ספק. עד כה אף אחד מהרשימה במפלגת העבודה לא הביע תמיכה בגברת מראענה, אף אחד לא תמך ודאי באמירות שלה, ויתרה מכך אפילו יושבת ראש המפלגה, מרב מיכאלי, אמרה שהיא די מסתייגת מהאמירה שלה בכל הנוגע ליום השואה, והיא עמידתה בצפירה, אמרה אפילו שזה כאב לה מאוד לשמוע ולראות את הדברים. אז בהחלט, אם יש משהו שאפשר להגיד על מפלגת העבודה, זה שעד לפני כחודש הם לא עברו את אחוז החסימה, מאז בחירתה של חברת הכנסת מיכאלי לראשות המפלגה, הם כבר עלו מארבעה מנדטים, ואפילו היום מזכרים שעודנים להם את השבעה מנדטים, ובתרחיש אופטימי המפלגה בכיף יכולה להגיע לעשרה מנדטים. כן, ואם אנחנו באמת מדברים על מנדטים, אתה מזהה איזושהי מגמה בסקרים של השבוע האחרון, אנחנו יודעים שהסקרים עוד השתנו ועוד יזוזו וזה, אבל בכל זאת בשבוע האחרון, מה המגמה שאתה רואה? אז המגמה היא ברורה, ככל הנראה הליכוד תמשיך להתחזק במעט, כמו גם יש עתיד, על חשבונם של ימינה וגם של תקווה חדשה. בסופו של דבר, הגושים, רק לא נתניהו והגוש, כן נתניהו, ימשיכו לתת את אמונן למפלגות הגדולות. חשוב גם לציין שיאיר לפיד כבר הוכיח את רצינותו בעניין שלא יישב תחת עם נתניהו באותה ממשלה, אז כנראה שהוא גם ייהנה מנתח המנדטים הזה, ואז בעצם נותר האדם שעדיין אומר, אני לא אמליץ על אף אחד אחר מלבד עצמי, שזה נפתלי בנט, שעומד בראשות ימינה. האם הישיבה על הגדר בסופו של יום תחזק אותו, או שמה אנחנו דווקא נראה אותו נחלש ביום הבוחר, כפי שהיה במועד א', שבסופו של דבר הוא לא עבר את אחוז החסימה, אז כנראה שהוא כן יעבור את אחוז החסימה, אבל אם אנחנו יכולים להאריך בזהירות, כנראה שהפער בינו לבין בצלאל סמוטריץ' לא יעמוד על יותר משניים, שלושה מנדטים, אבל אלה יהיו בדיוק המנדטים שחסרים מכדי להקים ממשלה עם רוב של 61. האם הוא יבחר לעמוד באיזשהו רשות ממשלה בקונסטלציה כזו או אחרת ביחד עם לפיד וסער, או שהוא יבחר להיות תחת נתניהו בתפקידים בהחלט בכירים לו ולחבריו לסיעת ימינה, את זה אנחנו כנראה נדע רק לאחר הבחירות ולא דקה לפני. טוב, הלל ביטון רוזל, תודה רבה לך על הפרשנות המרתקת הזאתי. תודה לך. ואנחנו רק נאמר שהיום בשעה 8 בסיפור המרכזי אתה חושף פרטים מחקירתה של ליאת בן ארי בדבר עבירות הבנייה שביצעה לכאורה, אז אנחנו נחכה ב8 לראות את זה. תודה רבה שוב, הלל. בשמחה. טוב, מפוליטיקה אנחנו עוברים לעניינים צבאיים. למעלה מ-20 ישראלים נחקרו בחשד לפיתוח ייצור וסחר לא חוקי של אמל"ח מתקדם מול מדינה זרה. כך נחשף היום בחקירת שבק ומשטרת ישראל, קובי פינקלר, פרשננו הצבאי, אתה איתנו, ערב טוב לך.
שלום דניאל, ערב טוב גם לך. כן, בהחלט פרשה חמורה, אי אפשר להגדיר את זאת אחרת, כיוון שאם הורגלנו עד כה לחקירות שבק שבהם מעורבים ערבים ישראלים, לפעמים בדואים, פעמים כמובן זה תושבים שאינם יהודים לחלוטין, כאן מדובר בישראלים נורמטיביים לחלוטין שעבדו במשך שנים רבות בתעשיות הביטחוניות שלנו. לא אתן את הדוגמאות, אבל רק כדי לסבר את העין של המאזינים שלנו, את האוזן שלהם, מדובר בארגונים כמו, לדוגמה, זה לא הם, אבל כמו רפאל, כמו האלביט, כמו התעשיות, כמו אלטה, התעשיות הגדולות הללו שמייצרות עבורנו מערכות כמו כיפת ברזל, מערכות של טילים, מערכות של נשק מתקדם. האנשים הללו שעבדו בתוך המערכות הללו פשוט לקחו את המידע ולקחו את הציוד, זה לא רק שמכרו את הידע, מכרו את הציוד, כלומר לקחו טיל שפותח באחת התעשיות הביטחוניות של ישראל, העבירו אותו, מכרו אותו למדינת אויב, חצי אויב, לא רוצה לנקוט בשמה, מדובר, אבל מדינה שיש לה הרבה קשורים. קובי, מדובר בהרבה מאוד אנשים עם תפקידים, אני שומעת ממך די רציניים, מה האינטרס שלהם, בוא נקרא לילד בשמו, מה האינטרס שלהם לעשות דבר כזה? מה עומד מאחורי זה? הערכה שלך? לא הערכה, ידיעה, כסף. זה הדבר המרכזי שעומד מאחורי הדבר הזה. בוודאות אנחנו יודעים שמדובר בכסף? מדובר בכסף לחלוטין, מדובר באנשים שאני מכיר אותם, חלקם גם הציבור מכיר אותם, מדובר במדינה שכל הציבור בישראל, כל נער ונערה וכל ילד וילדה וכל זקן וזקנה מכירים אותה, לא אנקוט בשמה, מדינה שמשפיעה הרבה מאוד על הנעשה בעולם, קחי את כל הרמזים הללו, אבל החשש הוא לא למכור לאותה מדינה, מכיוון שאותה מדינה קשורה גם עם ארגוני טרור ועם מדינות אחרות, היא בהחלט יכולה אותה מדינה להעביר את הציוד הזה, את הנשק הזה, את הידע הזה לאותה מדינה שבה הם מדברים. אז ברגע שאתה מעביר את זה אמנם לכאורה למדינה חצי ידידותית או ידידותית, אבל משם והאלך, אתה לא יודע לאן זה מתגלגל, ולכן האירוע הזה כל כך חמור. ולמה פרסמו את זה עכשיו, דניאל? בשל העובדה שישנם עוד אנשים ששותפים. אני יכול לגלות לך הערב הזה בפעם הראשונה, משיחות שלי עם גורמים במערכת הביטחון, בשירות הביטחון הכללי, שישנם עוד אנשים. פשוט הם לא יודעים, האנשים האלה לא יודעים שעולים על עקבותיהם. לכן, היזהרו, תפסיקו עם הדבר הזה, פן יבולה גם לכם. קובי פינקלר, תודה רבה לך. לקחתי בין המילים שלך את חצי ידידותית שאין חצי, לקחתי את זה בהחלט ממך. תודה רבה לך, קובי. תודה רבה. לשכת התעסוקה מפרסמת היום כי בתקופת הסגר נרשמה התאוששות קלה במשק בהקשר של תעסוקת עובדים. כן, אלה בשורות טובות. בסך הכל, ארץ צדוק, פרשננו הכלכלי, ערב טוב לך, אתה מביא לנו את הפרטים. ערב טוב, כן, אז לשכת התעסוקה סוקרת את השבוע האחרון של הסגר. למעשה אנחנו מדברים על כך שעל כל שני דורשי עבודה חדשים לקראת סוף הסגר היה אחד שמצא עבודה. אנחנו מדווחים על כך שקבוצת הגיל העיקרית של העובדים שהיא מגיל 35 עד גיל 54, על כל 100 עובדים, על כל 100 דורשי עבודה חדשים, 125 אנשים מצאו עבודה. הקבוצה הזאת התחילה לחזור כבר למעגל העבודה. אנחנו גם מדווחים על משהו מגדרי מאוד חיובי, שוויון בין דורשי עבודה, בין נשים לגברים, מה שהיה ביחסים של שליש, שני שליש במהלך הסגרים. והנתון הפחות טוב, דניאל, זה העובדה שכמעט כמחצית מדורשי עבודה החדשים לקראת סוף הסגר, היו מובטלים, וכמחצית אנשים שמקבלים דמי חל"ת, שהוצאו לחל"ת. זה נתון מטריד, כי אנחנו נורא מפחדים מאבטלה כרונית, ממובטלים כרונים, אלה אנשים שמתקשים. אנשים שגם התרגלו למעשה לכספי החל"ת שיש לנו עד יוני, נכון? לחלקנו. נכון, נכון. זה איזשהו חשש. כן, יוני, סוף יוני מתקרב, אפילו לא לאיתו, מתקרב בצעדים מהירים, כי יש לנו, תראה, אנחנו נמצאים עכשיו בין 19-20% אבטלה, תלוי גם את מי שואלים, יש שיטות מדידה שונות, אבל זה פחות, אלה פחות או יותר האחוזים. היינו במחצית השנייה של דצמבר, שנייה לפני הכניסה לסגר השלישי, היינו ב-12.6% אבטלה. כן. זה מאוד קרוב לרף 10%,
שממנו הממשלה הודיעה שהיא לא תשלם יותר את דמי האבטלה והחלט, אם היא תעמוד בזה או לא, אנחנו נראה. זה היה הרף שלה. אנחנו באמת נראה, ויש לי תחושה שעוד נשוחח הרבה, האם הממשלה תעמוד בעניין הזה של כספי החלט. תודה רבה לך, ארז צדוק. טוב, ספורט עכשיו, גם זה קורה תוך כדי הקורונה. היום התקיים בהיכל קבוצת שלמה בתל אביב חצי גמר גביע המדינה בכדורסל, במסגרת מגבלות הקורונה כמובן. כתב הספורט שלנו, אתה ישלב, ערב טוב לך. היי דניאל, ערב טוב. היי, ערב טוב. אני מבינה שהפועל ירושלים תפגוש את מכבי ראשון לציון, ומכבי תל אביב תפגוש את הפועל חולון, והשחקנים יפגשו קצת מקורבים וקצת בני משפחה, בכל זאת יש לנו קורונה, איך זה הולך להתנהל? נכון, אז הנה גם החלטה חדשה שהוחלטה אתמול. 8 אוהדים יותרו לכל קבוצה, כדי שלפחות תהיה לנו איזושהי אווירה. אבל נפרט קצת על הקבוצות. בשעה 6:30 ייפגשו הפועל ירושלים ומכבי ראשון לציון. הפועל ירושלים, קריס קרמר, יעדר בגלל פציעה. ובמכבי ראשון לציון, השחקן הצעיר נועם דוברת, גם הוא יעדר בגלל נקע בקרסול. כן. אתה, איך בוחרים משמונת האוהדים שמגיעים בכל קבוצה? אני מניחה שאני בתור אוהדת הייתי נלחמת להיות האוהדת הזאת. אני לא יודעת אם היו מוותרים לי כל כך בקלות. איך הסתדרו ביניהם הקבוצות? נכון, כל קבוצה תבחר 8 אוהדים משלה. הם יעשו את זה כמובן עם האוהדים שלהם, בהחלטה משותפת. אני מעריך שזה פחות תהיה בעיה, העיקר שיהיו אוהדים בפנים. עכשיו את רוצה שנעבור למשחק השני, היותר מעניין של הערב? בקצרה, כן. למשחק המרכזי של הערב, כן? אוקיי. אז בשעה 9, מכבי תל אביב והפועל חולון ייפגשו. לפני שנתיים הם נפגשו, לפני 3 שנים, סליחה, נפגשו בגמר גביע המדינה, אז הפועל חולון ניצחה. כספי כמובן במכבי תל אביב לא ישחק, וטי-ג'י קליין ששיחק בהפועל חולון יערוך הופעת בכורה. הפועל חולון הפסידה בעשרת המשחקים האחרונים למכבי תל אביב בגביע המדינה. ונראה איך ייגמר הפעם, זה יהיה מעניין. כן, ואת הגמר באמת דחו, אם אינני טועה, בעוד חודשיים, נכון? נכון, כי מקווים שאולי בפעימה השלישית או הרביעית כבר יהיו אוהדים יותר מהשמונה וה-25 מקורבים שמותר לקבל. נכון, של הגמר כולנו נוכל להגיע. תודה רבה לך, אתה איש הלב. תודה, דניאל. כעת אנחנו נצא להפסקת פרסומות קצרה, שלאחריה אנחנו נחזור עם הפרשנים שלנו להיום, טלי גוטליב ואיבי בנימין. תכף חוזרים. חזרתם אלינו, איתנו באולפן, עורכת הדין טלי גוטליב, מומחית לדין הפלילי וזכויות יסוד, ואיבי בנימין, אקטיביסט, מפלגת העבודה. ערב טוב לשניכם. ערב טוב. מה שלומכם? זו שאלה ששואלים היום? כל אחד כבר עסוק ביציאה מהסגר שלו. מה אתם אומרים? לא הייתי בסגר. היית בסגר, איבי? את לא היית בסגר? לא הייתי בסגר. למה לא הייתי בסגר? כי זה סגר תיאורטי, וזה לא באמת סגר, ואני עורכת דין 20 שנה, ואני מודיעה לכם שבתי המשפט הפכו להיות מאתגרות קורונה. ואם אני נמצאת בדיונים, רבי משתתפים, בדיונים מורכבים, שאגב, לא הייתה כל דחיפות לנהל אותם, אבל מנהל בתי המשפט, השופט מרזל, חשב שמה לעשות, הוא מחליט, ולא הממשלה. אז התקיימו דיונים, ואם מתקיימים דיונים, יש ריבוי אנשים, וזה לא סגר, ואם אני יכולה להופיע בבתי משפט, אין שום סיבה שמישהו ימנע ממני לשתות קפה בבית קפה. כן, ואיבי, אתה חווית כך את הסגר גם? אני חושב שזה בושה שיש סגר. אני חושב שניהול משבר הקורונה הוא בושה אחת גדולה. כואב לי על שעסקים וכולי. היה צריך לטפל בה בלי פוליטיזציה, בצורה דיפרנציאלית, לסגור את השערים, לבודד את מי שצריך, לעשות בדיקות המוניות. אני בעד חיסונים, אני חושב שזה מעשה נפלא וחמור מאוד, כל מי שמפיץ פייק ניוז, אבל ניהול המשבר הקורונה מצריך ועדת חקירה. עצור פה, דיברת על חיסונים, בוא נראה את הקטע הזה. אז אני נותן לך כאן את המיקרופון ואת ההזדמנות, דברי לציבור, מה יש לך להגיד בעניין החיסונים? אז אני אומרת שקודם כל הם צריכים לצאת ולענות על כל השאלות הכי קשות של הציבור, ושכל מי שאנשים ירגישו... רגע, אני חייב להגיד שחברת הכנסת לשעבר שאשא ביטון ולעתיד, אני שומע הסתייגות... אני לא לשעבר, אני גם באופן. נכון, סליחה. וגם לעתיד כנראה, לפי המיקום שלך. אני שומע איזושהי הסתייגות מהקריאה של קרן. השאלה של קרן, האם את קוראת לאנשים לצאת להתחסן? לא ענית על זה. אני ממש לא, אני לא מסתייגת מהחיסונים. אבל את קוראת לאנשים לצאת להתחסן? אני בהחלט קוראת לאנשים לצאת להתחסן, לכל מי שמרגיש בטוח, ומי שלא מרגיש בטוח, לגיטימי שישאל, וחובת הממשלה לתת את כל המידע. טוב, אז אומרת לנו חברת הכנסת יפעת שאשא ביטון, רק נזכיר לשעבר יו"ר ועדת הקורונה, שצריך לשאול שאלות על החיסונים. היא לא אומרת חלילה אל תלכו להתחסן, אלא היא אומרת, אדם צריך לשאול את עצמו שאלות, ואפשר לשאול את השאלות.
אייבי, עד כמה שאלות אנחנו צריכים לשאול את עצמנו, או מה שנציגי הציבור למעשה יאמרו לנו לשאול, זה מה שנשאל? עשתה פה עבודה טובה שאשה ביטון, או שכשלה ולמעשה לקחה קצת את הציבור לאחור, וגרמה להם לחשש מהחיסונים? יפעת שאשה ביטון באליי, היא מובילת דעה בתחום הקורונה, בעצם היותה יושבת ראש ועדת הקורונה, והיא צריכה להיות חד משמעית בסיפור הזה. אני רוצה שתדעו, אני ממש בכניסה לאולפן קראתי שהרב יואל אשורוב מוציא את ידיו מנושא הקורונה, אחרי שהוא הפיץ פייק ניוז בצורה מזעזעת. אני רוצה שתדעו, הסיפור כאן הוא מצב שבו הציבור לא מאמין לממשלה, לא בגלל החיסונים, בגלל ניהול המשבר, בגלל היכולת שלו לטפל במשבר, בגלל החיסיון ל-30 שנה, בגלל 1,001 דברים שאתם כולכם יודעים. ואז כשבא משהו טוב, עולמי, שנקרא חיסונים, אז האמון נשבר כבר הרבה לפני, ועכשיו לך תשכנע את כל החברים שלי, שהם אנשים רציונליים, והם שואלים שאלות, ויש מספיק פייק ניוז לתת להם אוכל, וחבל ששאשא ביטון לא מספיק נחרצת. טלי, שמעת את הדברים של חברת הכנסת ביטון? את מרגישה שזה לתדלק את מי שמפחדים להתחסן, או שדיברה לעניין? אני רוצה רק לומר לכם ככה, מבחינתי פוליטיקאים באשר הם ימין ושמאל, זה ממש לא משנה, כי אני כידוע פעילת ימין ותומכת ימין, אבל בכל מה שקשור לקורונה ובכלל, אני מפצירה בכל אזרח באשר הוא, אל תהיה כפיף ואל תהיה צייטן ולגמרי תהיה ספקן. תטיל ספק בכל מה שפוליטיקאים באשר הם ימין או שמאל אומרים לך. ואני אומרת את זה בפה מלא. אני כשלעצמי לא מביאה כאן דעה נחרצת חיסון או לא חיסון, כי לי הייתה קורונה ובדיקה סורולוגית גילתה שהייתה לי קורונה. ואני יכולה לומר לכם שקופות החולים מנצלות את העובדה שהשוק פרוץ ואנשים עושים בדיקות פרטיות, ורופאי המשפחה מנועים מלתת לבני אדם המלצות או הפניות לבדיקות סורולוגיות, ויש אנשים שהיו חולי קורונה ולא צריכים ליטול את החיסון. אני רק אומרת לכם כאן, ואמרתי את זה כבר שנה שעברה בחודש אפריל, כמי שעוקבת אחרי ועדות הקורונה ומקשיבה שוב ושוב. יש לי ילדה כידוע, אוטיסטית, בתפקוד נמוך. אני נאבקת במשרד החינוך שפוגע בזכויותיהם של הילדים האוטיסטים המאותגרים ובעלי הצרכים המיוחדים, שחושבים שאנחנו כנראה רפי שכל ואנחנו כנראה כפיפים, ואתם יודעים משהו? צלי. בשנה האחרונה, דקה, התרגלנו להיות צייטנים. אז אני רוצה לראות בדיוק, אני רוצה לראות לך משהו שאולי יחזק לך את העניין של הציוט. רק דקה, משפט אחד, לפני כן. אני שווה ומפצירה, חברים, תדעו לכם, עברנו כאן שנה איומה ונוראית, בראייה באמת לאחור ובדיעבד, נדמה לי שאף אחד לא באמת יודע איך להתמודד עם הנגיף הזה. דבר אחד אני יכולה לומר לכם, אני יכולה לומר לכם שאנחנו חיים כאן במציאות מורכבת, וצריך להחזיר לנו את החיים. אני לא אגיד יהיה המחיר אשר יהיה, אבל קבוצת סיכון שידעו, קבוצות סיכון לשמור על עצמן, ובטח ובטח לא לפגוע פה שוב ושוב ושוב בזכויות אדם. אם אנחנו מדברים על זכויות אדם, בדיוק בשבילך כתבה. כיום, מי שלא מתחסן, ובגללו, חס ושלום, אנשים נכנסים לבידוד, והישיבה נאלצת להיסגר, הוא אחראי לביטול תורה. זה הסיבה שהחלטנו בישיבה, שמי שלא מתחסן, לא מתחיל את זמן קיץ. כולם מתחסנים. טוב, רב ישיבה, תורה מציון, למעשה, אומר, מי שלא מתחסן, לא יוכל להיכנס, לא יוכל להיכנס לישיבה. אייבי, אתה רואה את הדברים האלה, איך זה גורם לך להרגיש? זה גורם לי צער, אבל אני יכול להבין אותו, מפני שישיבה במקום סגור, בלי קשר לזה, אם זה ישיבה או קולנוע או תיאטרון או אולם הרצאות, הוא מקום מסוכן. אם אתה לא מחוסן, אני שמעתי שיש מכונות היום שעושות בדיקה תוך 15 דקות. אני מאוד כואב. מכונות שעושות בדיקה תוך 15 דקות, אנחנו מדברים על הבדיקות המהירות. כן, בדיקות מהירות. אוקיי. אבל זה גם לא מדויק ב-100%. נכון, עדיין, נכון. הבדיקות המהירות, אבל ועדיין צריך לקנות אותן מקומיות באמת רציניות. אני חושב שהמדינה צריכה לסבסד אותן. אני חושב שכמו שאתה נכנס היום למקום סגור, ואתה מקבל בדיקת חום, שזה איזשהו כלי מינימלי, אותו דבר יהיה מצב כזה ככה, אם אתה מחוסן, אתה נכנס, אם אתה לא מחוסן, או שאתה מציג בדיקה, או שאתה מציג זה שהיית חולה לשעבר, שנרפאת, או שאתה עושה בדיקה של 15 דקות על חשבונך, ויתעלה לך כסף. אחרת, אי אפשר יהיה לצאת מזה. אני פעיל חברתי, אני רוצה להחזיר את המשק כמה שיותר מהר, וכל מי שלא רוצה להתחסן, זאת זכותו ואני אגן עליה. אבל צריך למצוא את דרך הביניים, ולא על ידי כפייה, על ידי הידברות והסברה. דיברנו על דרך הביניים, בואו תראו את ההסברה הבאה. אני חושב שכולם רבו נחת כבר, סבעו
כן, מהרוטציה. צריך ראש ממשלה אחד ולא... ואם נקבל מספיק קולות, ונקבל. אם יש לנו הזדמנות היסטורית, היסטורית, להקים ממשלת ימין על מלא, להשיג את הממשלה של חלומותינו, כן? טוב, יש לנו ראש ממשלה שאומר, לא תהיה לנו למעשה ממשלת רוטציה. אפשר לומר שבנימין נתניהו עייף מעניין הרוטציה. טלי, יכול להיות שהוא מעביר מסר לנפתלי בנט ואומר לו, לא תהיה פה רוטציה, גם אם תרצה, גם אם תחשוב, גם אם אני לא יודעת מה יקרה. זה המסר שהוא מסתכל. מה שהבוחרים צריכים לזכור, כן. שפוליטיקאים משחקים בהם. בין השאר, גם בנט, אני חושבת שצריך לזקוף... לא לטובתו, את העובדה שהממשלה התפרקה. כשפוליטיקאים רבים על תיקים ולא זוכרים את הדבר העקרוני שהם מחויבים לציבור ולציבור לבדו, אנחנו נמצאים כאן בסבב בחירות מיותר ונוסף. לרוטציה גם בעיניי אין באמת משמעות רצינית, כי לוקח זמן להפוך החלטות ולוקח זמן לשנות מהלכים. עם כל הכבוד, חבריי האזרחים, אנחנו חיים במדינה מפוארת ומעולה. הבחירות האלה כל פעם מחדש משיגות אותנו לאחור, ואנחנו נמצאים בדיוק באותו כן. מצב. מנדט אחד יותר, מנדט אחד כן. פחות. לא רוטציה, וטוב שראש הממשלה שולח את המסר הזה. טלי, מצביע איבי כל כך יפה. אולי אתה רוצה לחזק את מה שאומרת טלי? אני לא רוצה לחזק כלום. אוקיי, עד שקרן, כדי כך. ביבי שקרן, לא יהיה רוטציה, גם אם הוא יכתור על רוטציה. הוא משקר עכשיו, הוא ישקר אחר כך. בוא נשים רגע את הדעה הזאת בצד. מה שחשוב לי לדעת, אתה מאמין ברוטציה ש... קורית כרגע, כאילו קורית כרגע עם ראש ממשלה חליפי, כבר לא תקרה בכלל. ברור, זה היה ברור מראש. זה נראה לך רציני? זה היה ברור מראש, אמרתי את זה לבני גנץ באופן אישי. אמרתי לו שהוא הכניס סעיף בתקציב, יציאה, כדי לעשות לו את התרגיל, שיסגור אותו. אז הוא לא סגר אותו, והנה הוא בעצמו אמר... ומה אמר לך, מה אמר לך בני גנץ כשבאת? בני גנץ לא ענה. כמו עוד רבים. בני גנץ לא ענה, אבל בני גנץ האמין לו, ואנחנו לא מאמינים לו. ואני לא מאמין להפעילה שיוצאת מהפה שלו, מפני שהבן אדם הזה, הוא לא מעניין אותו בכלל, לא רוטציה ולא הסכמים, הוא רוצה להיות ראש ממשלה, כדי להימלט במשפט וכלא. זה הסיפור שלך. מה שמדהים, באמת, אייבי, אני חייבת רק לומר פה, באמת, אני לא נכנסת בכלל למשפט נתניהו, ובואו תרשמו את מה שאני, תזכרו את מה שאמרתי לכם, ואמרתי את זה כבר בשלוש שנים, אני אומרת את זה, כפליליסטית וכלוחמת קרבות בבתי המשפט. המשפט של נתניהו לא ייגמר לא בכלא ולא בהרשעה, וימים יגידו, אבל זה לא האיש. ובתוך כמה זמן הוא ייגמר, טלי? אם אנחנו מדברים באמת עם מומחים... להערכתי, שלוש שנים לפחות. לפחות שלוש שנים. בהערכה של משפט מהיר בזק, בתיק שיש בו מאות קלסרים של חומרי חקירה, ומתוך הבנה שהסנגורים של נתניהו, שעושים עבודה מצוינת, ומגלים לנו שוב ושוב את מה שאני אמרתי כבר כמה שנים, שכתב האישום נעשה כאן כרדיפה, משיקולים פוליטיים וזרים. טלי, על מה את מדברת? נו באמת, נו באמת. אייבי, בנו כאן, סליחה. איזה שיקולים? אני לא פעילה חברתית, רגע. אני לא פעילה חברתית. מי יתפור אותי? כולם פעילויים שלו. סליחה, זה לא רלוונטי. מאוד רלוונטי. אני לא יודעת מי מחזיק את מנדלבליט ומה מחזיק את מנדלבליט. אני נתקלתי נגד מנדלבליט ארבע שנים. שנתקלתי בחוסר יושר של היועץ המשפטי לממשלה, לא פעם ולא פעמיים, ואני אומרת את זה בצער רב. אני רק אומר לך דבר אחד על ראש הממשלה, לפני שאתה מכנה ראש ממשלה שקרן, אני לא נכנסת כאן על דעתי, על פוליטיקאים, אני יכולה לומר לך דבר אחד, בעיניי, כאדם שיש לו אינטליגנציה בינונית לפחות, ראש הממשלה שלנו נתניהו, הוא מדינאי מכונן ומעולה, אנחנו יכולים לחלוק על יחסי האנוש שלו אולי, אנחנו יכולים לחשוב על... דברים שהוא מתנהל בהם פחות טוב או יותר טוב, אבל בסופו של דבר ראש ממשלה אחראי על מדינה כלפי חוץ. הוא לא אחראי על החינוך לדוגמה, והוא לא אחראי על משטרת ישראל. החלוקה הזאת נעשית על ידי השרים. מה זאת אומרת? הוא אחראי על כל דבר שקורה פה. ממש לא. אני רק מפצירה לכם לזכור. כל דבר שקורה פה, רגע, הוא יכול לקרוא לשר ולהגיד לו, תעשה את האחר ממש, אחרת. ממש לא. אני מפצירה בכם לזכור שמה שמביא אותנו אל עברי פי פחת באופן שהפוליטיקאים מתנהלים, זו שיטת בחירות שהיא לא שיטת בחירות ישרה, שזה אומר שאנחנו בוחרים מי ינהיג את הממשלה, ואנחנו יכולים בה במידה לבחור מפלגה שתדאג לאינטרסים מוגנים שאנחנו בוחרים להגן עליהם. ואני אומרת לכם כאן, לא סתם חברי הכנסת השונים, הפוליטיקאים השונים יודעים שבשיטת בחירות ישירה נתניהו ייבחר ויקבל את אמון האזרחים. אתה יכול לקרוא לכולנו האזרחים, או לרוב האזרחים שבוחרים בו בשמות כאלה ואחרים. אני מאמינה בדמוקרטיה, ואני מאמינה שאני זכותי לבחור מי שאני רוצה, ומי שמקבל את מירב הקולות, צריך להנהיג את המדינה. הוא לא קיבל את מירב הקולות. ועוד משפט אחד, רק אני אגיד לך. הוא לא קיבל את מירב הקולות, שלוש מערכות בחירות. ומילה אחת לגנץ. אייבי, אמרת, בין השורות, שמנדלבליט
ייתכן ואינו אדם ישר. ברור. שמעתי דבר כזה? תסביר. ברור. מלדבליט, מלדבליט היה לו דברים, הקלטות איומות בפרשת הרפז. מלדבליט הוא מינוי תמורת זיכוי, בדיוק כמו שהיה אדון ברון חברון וגם ויינשטיין לפניו. הרי הלכו להילה גרסטל והציעו לה את אותו דיל, תסגרי את תקם מעונות, תקבלי את המשרד של היועמ"ש, הוא נבחר פה אחד, כאילו לא היו 9 מועמדים לפניו, ובאמת הוא סגר את תיק המעונות עם איזה ספיח קטן ואיזה דיל. לכן מלדבליט, לא רק שהוא נפגש מעל 100 פעמים עם נתניהו, מלדבליט ניסה לסגור את תיק 2000 למרות שהיו הקלטות, והוא לא פתח תיק 2000 למרות שהיו הקלטות 8 חודשים, רק בזכות בגט שלנו. אנחנו ישבנו עליו על הראש בפתח תיק שיפתח את פרשת הצוללות, עד היום הוא לא חקר את נתניהו בפרשת הצוללות, ואני אומר לכם, הוא מעורב בפרשה הזאת והוא מפחד להיחקר בה. הוא לא פתח את פרשת מימרן, הוא לא פתח פרשת CGI, הוא הוריד ממרמה להפרת אמונים משוחד את תיק 2000 ותיק 1000, ואם זה היה תלוי בו גם תיק 4000 לא היה נפתח, כי תיק 4000 הוא תוצר של חקירה בפרשת ניירות ערך, שבעצם רק אחרי כתבה ובגט שלנו שהגשנו, אז פתחו תיק 4000. ולכן מלדבליט הוא שתול בעיניי, מושחת, ומלדבליט היינו צריכים להפגין נגדו, ואני שמח שגם הימין, לפחות אנחנו מסכימים שהוא לא ראוי להיות היועץ המשפטי לממשלה. טלי, מסכימה? אני, זה לא עניין של מסכימה. אני לא נותנת, כמו אייבי, לעובדות לבלבל אותי. כי זה, באמת, אייבי נצמד פה למנטרה שלו, וזה בסדר. הוא איש שמאל, ואני מכבדת אנשים שהם דבקים בערכים שלהם ובדעות שלהם. אני, בשונה ממנו, משפטנית ועורכת דין ותיקה, למודת קרבות 20 שנה. ואני אומרת לכם שמשפט נתניהו, כפי שמתגלה לנו מעת לעת בהחלטות השופטים, אנחנו מגלים שכתב אישום כנגד ראש ממשלה מכהן הוגש תוך מחדלים והתנהלות שבמשפט פלילי רגיל לא היו מחזיקים מים. כך לדוגמה, מוגש כתב אישום ומנוסח באופן שמשחיר את פני הנאשם, ראש ממשלה מכהן, כשמייחסים לו עובדות לא. זה אחד. אחר כך אנחנו מגלים, אין לתאר, כי אין מילה אחרת שתאמר את זה, ש... מגישים כתב אישום מבלי שחקרו ראש ממשלה נאשם בפלילים על כל העובדות שכתובות בכתב האישום. וכסנגורית אני אומרת לכם, לא כסנגורית שעה, אלא כמשפטנית שנחשבת משפטנית בחירה עם כל הכבוד והענבה, עוד לא קרה לי מעולם שכתב אישום מוגש נגד לקוח שלי מבלי שהוא נחקר על כל אמירה בכתב האישום, ולו הוא לא נחקר. שעשו שלמות? רק רגע. שעשו שלמות? רגע אחד, אי, למה הם פחדים? הנה, אי, פה אני אומר לך ככה. Okay. מי שעושה, ובוא נסכם את הנושא הזה, אני בבקשה. אסכם רק, כן, באמת בבקשה. פה... המשפטנות פה היא טהורה. בדיוק בגלל זה יש הנחיית פרקליט מדינה שאפשר לעשות השלמות חקירה גם אחרי הגשת כתב אישום, מה שממילא יוביל לעיכוב של 5 שנים. רגע, אבל מה שאתה לא מבין פה, אייבי, ומה שכולכם צריכים להבין, הפרקליטות עצה רצה תוך שגיאות איומות. שנתיים עוד לא התחיל הוכחות. זה לא רלוונטי. 5 שנים... עוד לא, המשפט התחיל כמו שצריך. אייבי, תן לי לסיים משפט. רק חיות. משפט אחד. איזה הצהרה. אייבי, תן לי לסיים, אנחנו עוברים לנושא הבא. משפט אחד, כי אני לא רוצה לריב. אני רק אומרת לכם, לא יעלה על הדעת שפרקליטות, אינסטנציה בכירה בפרקליטות, אנשים שמחזיקים מעצמם, באמת, הדרג הבכיר ביותר, מגישים כתב אישום כנגד ראש ממשלה, כשהם עושים טעויות שהן לא פחות מפטליות, שלא היו עוברים פרקליט יום אחד בפרקליטות, שהיה מעז להגיש כתב אישום, מבלי שהוא דאג להשלמת חקירה, מבעוד מועד, זאת אומרת, מבעוד טרם הגשת כתב האישום. תודה, טלי, בואו תצפו בעניין הזה. טוב, אז מה שצפינו כרגע זה היה טקס מסע קומטה של השריון ששרו את אני מאמין, וזה היה בהנחיית המפקדים. עכשיו אני רוצה לשאול אתכם, אייבי, אתה רואה דבר כזה, איך, מה אתה חושב על זה? אני רק אציין לפני זה שהחיילים, אף אחד לא אולץ לשיר את השיר, היו כמה חיילים שביקשו בסוף באמת הטקס לשיר את השיר, ומי שלא רצה לא יצטרף, אבל ככה זה היה נראה. בעיניי זה מקסים. אוקיי. מרגש. אם הם רוצים לשיר את זה ונעים להם לשיר את זה, כיף להם. אני רואה בהם גיבורים. אני כועס על העיתונאי בארץ שחשב שזה עניין של משיח, לא משיח. אני לא מאמין במשיח, ואני אוהב את השיר הזה, וזה שיר. ודאי לעשות עניין מכל דבר,
ובעיניי זה מעמד מרגש, וכל שיר שעושה להם טוב, מצדי שישירו שירים של יורם גאון, מה אכפת לי? טוב, אתה אומר אווירה חיובית, לא משנה מה נאמר, הכל בסדר. ולא צריך לעשות עליאל מכל עליאל גם, באמת, יש לנו מספיק בעיות עם זה, מה שעוסקים בזה. טלי, זה עניין או לא עניין? אני ארגיד לכם, העניין היחיד שמטריד אותי פה, שאנחנו האויבים הכי גדולים של עצמנו. על גבול האנטישמיות מבית. אז חיילים שרים. אני רוצה לומר לכם, כחוזרת בשאלה, אני הייתי דתייה, ואני חוזרת בשאלה, ויש דברים שקשים לי, שגוררים אותי בכוח למסורת. אבל עם כל הכבוד, חיילינו הגיבורים בוחרים ויבחרו לשיר כאוות נפשם. ואני אומרת את זה, שהזכות לחילון כמוה כזכות לדתיות. ויש לנו מדינה, כשאני אומרת שוב, מפוארת, עם מסורת, ועם חיילינו הקדושים, לא פחות, לא הולצו לשיר. אם מישהו היה מאלץ אותם לשיר, אז באמת אוי ואבוי. כי אני בשום פנים ואופן לא אסכים שמישהו ינחס לעצמו משהו, כשאנחנו מדובר בחיילי צהל, זה צריך להיות לגמרי, צריך להיות פה משהו מאוד אחיד, ומאוד מאפשר, ומאוד מכיל לחיילים להיות חיילים, באשר הם דתיים וחילוניים. אבל עם קבוצה כזו מאוחדת ומלוכדת, בוחרת לשיר וזה נעים לה, אז שיתבייש מי שהפיץ את הסרטון הזה, ועוד יותר שיתבייש מי שמחרחר כאן ריב בינינו לבין תוכנו, בינינו לבין עצמנו, ובאמת תחושת הכבוד שאני חשה לחיילי צהל, וההצדעה שיש לי לכל מי ששם מעצמו ותורם למדינת ישראל. אז מספיק כבר, די. איזה יופי, אייבי, מה אנחנו נעשה עם ההסכמה שלכם? בוא ניקח את זה שלב קדימה. היא אומרת דברים נכונים, למה? זה נפלא, וואו, ממש. אני בדרך כלל אומרת דברים נכונים, אייבי. איזה קול אחי, הנה. וואו, איזה יופי שאתם אומרים. שאתם אומרים ביחד ומאוחדים, וזה מקסים. אבל בוא ניקח את זה באמת לעניין הבא. אמרה פה טלי שמחרחרים בינינו ריבים. זה לא, הרבה פעמים זה מרגיש לא רחוק מהמציאות. אני אומרת את זה גם בתור אשת התקשורת. מי אחראי לחרחור הריב האלה? זה, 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 זה אנשים שעושים לעצמם עכשיו קמפיין בתקופה של הבחירות. זה, מאיפה זה, זה מגיע אולי מתוכנו? איפה היא שמה את האצבע והיא יכולה לומר משם זה? אני אגיד לכם ככה. זה מתחיל, קודם כל אנחנו בני אדם. בני אדם, לצערי הרב, עסוקים בחרחורי, ואנחנו, זה בקטן בקטן ומגיע לגדול בגדול. אבל פה, בגלל שאנחנו התכנסנו כאן כדי לדון במדינה המקסימה הזאת שלנו, אז אחד, אני אגיד לכם שיש כאן, יש כאן שליטה בתודעה ציבורית באמצעות כלי התקשורת. כלי התקשורת, ברובם, אין מה לעשות, הם אנשי שמאל, מוליכים ומובילים דעת קהל. אנחנו בערוץ 20, רגע, מה שמאל? וזה בדיוק הדוגמה. פגשתי את ברדוגו בחדר האיפור. הנה, ערוץ 20, ערוץ 20, שהוא ערוץ שבאמת נותן במה לימין, נותן במה גם לך. אני לא רואה את אותה במה ניתנת בערוצי השמאל השונים. אני מוכן שיהיה לי ערוץ שמאל, ואני אתן לך במה. זה בדיוק ההבדל, כי אם את שואלת אותי לשים על השולחן מי מחרחר ריב, השמאל מחרחר ריב. על מה את מדברת? השמאל פוגע בכבודם של תומכי ימין. תקשיבו. בכבודם של מצביעי ימין, בכבודם של מפלגות ימין, וזה משהו שאני לא יכולה לסבול אותו. הימין בעיניי. וזה תמיד יהיה קיים. טלי, תני לי לענות לך. החרחו ריב כל זמן שאתה באופוזיציה, אתה מנגח את הקואליציה, גם כשהיא עושה מעשים מופלאים, וכל זמן שאתה באופוזיציה, כל מה שאתה עושה זה לקבל כותרת בעיתון. אנחנו מחרחרים ריב, מחרחרים את עצמנו לדעת, במקום לזכור שהמדינה הזאת צמחה מכלום, והגיעה לגדולה לא פחות. תעלי, נקודה, נקודה. יש בתוכנו אנשים מפוארים ואדירים, אז די להקטין אותנו, די ליחצן כמה אנחנו לא, כי אנחנו כן וכן וכן. ולא. אז עכשיו אני יכולה להגיד לכם, אלא עוד לא היה בתולדות מדינת ישראל, ראש ממשלה, כזה מחרחר ריב ושנאה ושיסוי בעם, כמו ראש ממשלה לנתניהו. אבל אני אתן לך להמשיך, אני מוכרחה לשאול אותך משהו. זאת אסטרטגיה לכל דבר. אני רואה הרבה פעמים את המילים שיסוי החברה והקראים, דווקא מגיעים לא מכיווני השמאל. מה זאת אומרת? אנחנו פלורליסטים. זה רק מגיע מן הדבר. אנחנו מכילים דעות שאנחנו לא מסכימים. טלי, אני רוצה שנייה שישלים את דבריו. בעניין הזה אני חייב להגיד. אייבי, דבר. יש בעולם תנועות שמשתמשות בהפרד ומשול, הן תנועות בדרך כלל פשיסטיות. אני רוצה להזכיר לכם מה אמר נתן אשל על הנושא של איך הוא משסה אחד בשני ואיך הוא שולח אנשים ליצור את השנאה הזאת. אני אומר לכם, זה לא עניין של ימין ושמאל. אני יש לי חברים ימניים, וימניים מכבדים אותי, ואני מכבד אחרים. אני לא מוכן שהשסע בעם ימשיך, והוא מתחיל מלמעלה, הכי למעלה, כשיטה.
כאסטרטגיה, כרצון ליצור הפרד ומשול, וזה הכי כואב לי. השאלה אם יש שסע כזה עמוק או שמפמפמים לנו את זה פוליטיקאים מבחוץ, מה זאת אומרת? אמצעי התקשורת מבחוץ. מטפחים אותו. אתה באמת מרגיש את זה, אתה אומר שיש לך חברים. בוודאי, מטפחים אותו, אומרים עלינו שמאלנים בוגדים. מה זאת אומרת? מה זאת אומרת? מה זאת אומרת? איך יכול להיות שיעלו את הדבר הזה על דל שפתיהם? אני מדבר איתכם על מצב שבו שונאים אותנו בעצם היותנו שמאלנים. אני במקרה שחור, אבל בדרך כלל השמאלנים הם יותר לבנים. אז שונאים את האשכנזים, ושונאים את מפאי, ומי שאומר מערך זה בכלל שנאה תאומית. זאת אומרת, מטפחים כאן קודם כל את תרבות השנאה, תרבות השיסוי, תרבות ההסתה, והופכים את זה לממש דרך חיים. זה לא רע בעיניי. טוב. כי יום יבוא ונתניהו ילך, אבל אנחנו נצטרך לשמור על העם הזה ולהגן עליו ביחד. אז בשביל לשמור על העם הזה... אני רק אזכיר פה... משפט עלי? כן, אני אזכיר לכם שמי שהמציא ושכלל את השנאה והשיסוי, זה התחיל עוד בימי בן גוריון, שאפילו לא יכל להגיד את השם של מנחם בגין מהפה שלו, אבל אני לא נמצאת בהיסטוריה. הוא מת. רגע, רק אומרת, זה לא משנה, אני רק מזכירה לכולנו. ההיסטוריה שלנו, אנחנו באמת בקרבות עקובים, למדנו מניסיון איך להתנהל, אבל בעיקר למדנו מהשמאל לאורך השנים מהי בדלנות, מהי יהירות, מהי אלבן אלבונות שמתיחים באנשי ימין באשר הם. אני לא חשודה לא בחוסר ידע, לא בחוסר הבנה ולא באינטליגנציה נמוכה, לא שיש לי בעיה עם מי שיש לו נתונים כאלה, זה בסדר, כולנו רק בני אדם וזה באמת לא מעיד על כלום, אבל אני נתקלת לא פעם ולא פעמיים בתקלת, תפקידים שונים שאני עושה, ובמעשים שונים שאני עושה, כן. הרמת גבה, איך אני, על מי שאני, על פועלי, על מעשיי, אוחזת בדעות ימין, שהן לא פחות מפשיסטיות, ככה אני מתפסות. רוצה לראות, אז טלי, אני רוצה... אז אני רק אזכיר, כן. שמי שבאמת עסוק כל כולו בחרחור שנאה, וביהירות, ובהתיירות, אוקיי. ובהתנסות על אנשי רוצה... ימין, זה אנשי אני, שמאל. אני רוצה לראות אם, עד כמה תרימו גבה מהעניין הבא. מוקע שרע אל-מרוג, أقوم بطحن وتكسير أكوام الحجارة المتواجدة في برناط لفردها واستخدامها بسكورس في شارع المروج טוב, צפינו עכשיו הרשות הפלסטינית שהרסה את מזבח יהושע בן נון כדי להפוך אותו לחצץ לריצוף לכביש. הקטע הזה עולה ברשת, מתגלה כמובן לאחר איזושהי תקופה, כמה ימים. אני שואלת אתכם... בואי תשאלי, מה היה קורה? אנחנו היינו בשגגה, לא בכוונת מכוון, בשגגה היינו פוגעים במשהו היסטורי. מה היה קורה? מה היה קורה? קודם כל זה לא היה קורה, כי אנחנו טובים מאויבינו, חד וחלק, ואנחנו מוסריים מאויבינו, כך היינו וכך נהיה, ואנחנו לא נפגע במקומות קדושים, בזיכרונות קדושים של אויבינו או אחרוני אויבינו. כך ממש, לא נעשה דבר כזה. העובדה שהם עושים את זה, אני לא רוצה לומר שאני לא מתפלט, אבל אני לא מתפלט, לצערי הרב. הלוואי יבוא יום שאני אתפלא שאויביי הם לא אויביי, ושאויביי עושים דבר כזה. האדישות שלהם, הזלזול שלהם, והשמחה שלהם מפגיעה במסורת ישראל, בהיסטוריית העם הזה, אותי בי מעוררת כבס. אני לא מתפלט על מה שראינו, ואני אומרת לכם, ואני חותמת על זה, מדינת ישראל, בין עם ימין ובין עם שמאל, לא תפגע במקומות קדושים של חמאס, של ג'יהד, ושל אחרוני אויבינו האכזריים. כי כאלה אנחנו, אנחנו אנשים שמכבדים את מי שעומד מולנו, תהה דעתו אשר תהה, וגם כשאויב עומד מולנו, אנחנו עדיין נרכוש כבוד לדת שלו, למנהגים שלו ולדברים הקדושים לו. אייבי, אני רואה אותך מהנהן קלות, זה הנהון חזק. קודם כל, מאוד עצוב לי, אני חושב שזה נורא. נורא והיום. אני חושב שהרשות הפלסטינית בסך הכל יש לה תיאום ביטחוני מדינת ישראל בזכות אוסלו, ותודה רבה לאוסלו, ותודה רבה לימין שמקיים את אוסלו כל כך הרבה זמן ולא ביטל אותו. ואני אומר לכם, זה פשוט, לדעתי, איזושהי אי-הבנה בתיאום, ואולי... מה, אתה יודע, אנחנו רואים כזה דבר... אני לא יודע, אני לא מכיר, אני אמרתי לדעתי... זה ממש להקליל את ה... אני לא יודע, אני בטוח, אני בטוח שאם ממשלת ישראל... הייתה פונה לאבו מאזן לא לעשות את זה. יכול להיות שאיזה קבלן אידיוט עשה את זה בלי להבין בעולם. אבל למה ממשלת ישראל צריכה לגלות דבר כזה? צילם את זה, תיעד את זה. חמור מאוד, זה חמור מאוד. אני מסכים עם טלי, שאם דבר היה, אם אנחנו היינו פוגעים באיזה קבר של שייך, היו פה מאומות אלוהים.
ולא היינו עושים את זה. ולכן אני אומר, זה עניין של תיאום, וזה מראה כמה חשוב שיהיה כאן להידברות, ויהיה כאן שלום, ויהיה כאן... אבל אפשר, אני שואל אותך, אפשר... אבל איך זה קשור להידברות? רגע, תהליך, סליחה. אני לא יודע. אני לא יודע. האם עם דבר כזה... באמת, אפשר לעשות, אני שואלת עצמי, אפשר לעשות שלום, אתה יודע, לוקחים פה אתר שהוא באמת קדוש ומקדש, הופכים אותו לחצץ לכביש. זה חמור מאוד, אבל שלום עושים. זה גם איזשהו מסר. אבל שלום עושים עם אויבים. שאולי אין עם מי כל כך לדבר. שלום עושים עם אויבים, אנחנו לא עושים עם אנשים שנחמד לנו איתם. אנחנו, זה אחד. דבר שני, אני אומר לכם באחריות, שאם הרשות הייתה יודעת כמה זה חמור ועצוב, אני מניח שהם היו מונעים את זה. אני בטוח שיש לזה גם מחירים. למה אתה כל כך להיות סנגור? למה אתה בטוח תכנע אותם? כי יש לזה מחירים מדיניים וביטחוניים. איזה מחירים? מה נעשה להם? איזה מחירים מדיניים יש לזה? אנחנו מבליגים על כל דבר. טלי, סליחה, אני משתדל לא להפריע לך. היום יש לנו אינטרסים חופפים עם הרשות הפלסטינית בזכות אוסלו נגד החמאס, נגד הג'יהאד הפונדמנטליסטי, נגד התנועות הפונדמנטליסטיות האסלאמיסטיות, ולכן אני מניח שיכלו להגיע להבנה. אז בסך הכל מה שאני מבין, זה לא שבאו ואמרו בוא להרוס את זה בגלל, עשו מזה איזה חצץ או משהו, זה כנראה איזה קבלן אפר אידיוט, שכנראה עשה את זה בשוגג, אני רוצה להאמין ככה, אבל גם אם לא, רק הידברות, רק שלום, גם רק רצון להגיע לשיחות ולתיאום מוחלט, כפי שהיה באוסלו, והימין ביצע את אוסלו, כן. וממשיך טוב. אותו עד היום, לא. זאת הדרך למנוע את זה. אייבי, אני מדמיינת תוך כדי את יונת השלום, ואנחנו עם המסר החיובי הזה, אנחנו נמשיך כנעלה. תודה רבה לשניכם, עורכת הדין טלי גוטליב ואייבי בנימין, על באמת דיון המרתק הזה. אפילו צריכתם להסכים, פעם, פעמיים, נכון? היה לנו כזה. למה לא? יאללה, הסכמה מכבדת והסכמה כיף. אין לי שום דבר רגע, וזכותה להיות ימלית, וזה בסדר, ואני מכבד אותה כל עוד היא מכבד אותי. אופה, יפה, זה יפה. תודה רבה לשניכם. אנחנו יוצאים כרגע להפסקת פרסומות קצרה, ומיד אנחנו חוזרים. אז למרות הקושי בניהול שוטף של מערכת החינוך בזמן משבר הקורונה, ישנם אנשי חינוך יצירתיים למדי שמצאו פתרונות לשמור על הקשר עם התלמידים גם מעבר לזום. וכך מורות תיכון בצפון הארץ נסו לחלק תעודות לתלמידות. אנחנו נאמר ערב טוב ליעל נאמן, מחנכת באולפנת בני עקיבא מירון. איזו יוזמה מבורכת שלך ושל חברותייך למקצוע. שלום, ערב טוב. ערב טוב ומבורך. איך זה בדיוק התנהל? אני רוצה להבין, נסעת לכל תלמידה וכל תלמידה, איפה נפגשתם, איך היו התגובות? טוב, באמת זה היה מערך לוגיסטי, כל מחנכת הייתה צריכה לבנות לה את מפת הדרכים. נסענו באמת בכל אחווי הצפון. החטיבה אצלנו, זה בגלל שזה אקסטרני, אז הפיזור הוא לא מאוד מאוד גדול, אז באמת היה... כמו שאתם רואות, בקבוצות יותר גדולות. אנחנו בתיכון י' י' ב', הבנות כבר הגיעו וקיבלו תעודות פנים מול פנים, וט' י' פשוט נסענו, חרשנו את כל הצפון, זה מעלות וחולתה ורמת הגולן בצפון ובדרום, נטופה ובית רימון ו... איפה שתגידי, היינו שמה. ואיך הגיבו התלמידות, יעל? איך הגיבו התלמידות? בכל זאת, המורה באה הביתה, זה לא דבר שקורה כל יום. איזה תגובות זכית לקבל? אז זהו, אז קודם כל, באמת, שאמרתי להם שאני הולכת לראות אותם, הם לא כוחי מינו. אבל שדפקנו בדלת, הם היו בהלם, והאור בעיניים שווה הכל. התגובות של גם אמאות וגם התודות מהבנות, היו באמת מרגשות מאוד, זאת אומרת, כמה שזה היה מעייף מאוד, זה היה שווה. אני חושבת שבאמת אנחנו עובדות מאוד קשה לשמור על בריאות הנפש, ועל הביחד שלנו, נכון פנה שהיא כמו משפחה. איזה ממש. כיף לשמוע. תאמרי לי בבקשה, כן. יעל, על מה בדיוק התעודות? כלומר, הלימודים פה בשנה האחרונה, בחצי שנה האחרונה, לא, הם לא בדיוק לימודים, אז על מה מקבלים ציונים? אז קודם כל אצלנו מאוד מאוד משתדלים, למרות הקושי לבנות מערכת שהיא הגיונית, זאת אומרת, לבנות כן את המינימום שנדרש עם הפסקות, אני אגיד לך שלמשל גם בחטיבה וגם בתת, עשינו למשל פעם בשבוע ימי סי,
לימודים באופן מאוד יצירתי, סתם למשל לגבי מזון או מצלמה, ומכל כיוון, ממדעים ומספרות ומשירה ניסינו מאוד מאוד מאוד, אנחנו באמת מתאבדים על כל תלמידה שלא תפרוש ולא תרים ידיים, מאוד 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 קשה, כן. אבל אנחנו עובדה עושים ערבי כיתה וערבי חוויה, מנסים באמת מכל כיוון שהוא. מה היה הדבר הכי מפתיע ששמעת במפגשים? כלומר, אני מניחה שיש געגועים ללימודים ולחברה, אבל היה איזשהו משהו מפתיע ששמעת ככה מתלמידה שאמרת, וואו, מעורר מחשבה אחרת? אותם, הבנות מאוד מאוד מחכות לביחד. בעצם, תחשבי שאני מלמד כיתה ת' זה לגבש כיתה שהם הרבה לא מכירות אחת את השנייה, זאת אומרת, ליצור יש מאין, ובמעט שהם היו באולפנה, זה נתן להם כזה חשק לשרוד את זה ולהמשיך לעבוד על הגיבוש גם מרחוק, אז הן פשוט מחכות להיות ממש ביחד, בשיח פנים מול פנים, בלשחק משחק קלפים ביחד, לשבת על המיטה ולקשקש. והאמת שאני בתור מחנכת, אני מתגעגעת לחבק אותם, זאת אומרת, אם היה לי כמה שהגעתי להם קרוב אליהם הביתה, אני כל הזמן אמרתי להם, והחיבוק אחרי הקורונה, אני אשלים לכם בעזרת השם. כן, וואו, טוב. זה באמת היה הכי קשה. תראי, יעל, נראה לי שנתת להן חיבוק רגשי לא פחות גדול מחיבוק פיזי. כל הכבוד לך באמת על היוזמה הברוכה הזו, ותודה ששיתפת אותנו, יעל נאמן. אז באמת, כל הצוות ויועצות ואוסיות שנסו לבאר שבע ולחדרה ולחריש, באמת לגעת בלב. יפה. כל הכבוד. לכולם ישר כוח. ישר כוח, תודה רבה לך, יעל. בשמחה, תודה לכם. וכעת אנחנו עוברים למזג האוויר ההפכפך שצפוי לנו. ערב טוב לך, ליאור סודרי, חזאי מתאוטק. תגיד, ערב טוב, מה רוצה מאיתנו מזג האוויר בשבוע הבא, מה קורה? לפני שבוע הבא, קודם כל, מצפה לנו סופש חמים ביום וקר בלילה. מזג האוויר החמים הזה ילווה אותנו גם בראשון וגם בשני. ולקראת יום שלישי אנחנו מצפים למהפך במזג האוויר, אוויר קרי יותר ולח יחדור לאזורנו, יחל גשם מקומי בצפון הארץ, שיתפשט בהדרגה ביום רביעי למרכז הארץ, ואפילו יום רביעי בשעות הבוקר והצהריים, אנחנו מצפים לראות שלג במקומות נמוכים מהחרמון, צפון רמות הגולן, הרי הגליל, ואולי אולי אפילו גם נראה שלג גם בירושלים. אז אתה אומר למעשה, סוף שבוע הזה אנחנו יותר על קצר? ובשבוע הבא אנחנו כבר בשלגים, מה שנקרא. צודקת? נכון, נכון מאוד. סופה שיהיה חמים, כן. אפילו גם בראשון ובשני חמים, והמהפך יחל לקראת יום שלישי, ואנחנו מצפים לראות מערכת גשם משמעותית, שתלווה אותנו כנראה עד סופה שבא מיום שלישי, משהו כזה. בסדר גמור. תודה רבה לך, ליאור סודרי, על הדיווח המרתק הזה. ערב טוב. ערב טוב. אנחנו סיימנו להיום, אחרינו ברדוגו ושוט, עם יעקב ברדוגו. תודה רבה לכם שצפיתם.